היום קיבלנו עוד הוכחה לזה שנתניהו איבד לגמרי את הכשירות להנהיג את מדינת ישראל. נשיא ארצות הברית אמר היום בצורה הכי ברורה את הדברים הבאים. מדינת ישראל לא יכולה להמשיך בדרך הזאת. הבהרתי את זה, זה מה שהוא אומר. אני מקווה שנתניהו ייסוג מזה זה הרפורמה המשפטית, רפורמה משפטית. ישראל צריכה להבין שהמצב לא טוב. הוא גם מבהיר שהוא לא מתכוון להזמין את נתניהו לבית הלבן בזמן הקרוב. שזה במונחים מדיניים לא פחות מסנוקרת לפנים של הקואליציה ושל נתניהו. מה נתניהו עונה בתגובה, במקום להקשיב ולהבין שהוא התברבר לגמרי בניווט? הוא עונה את הדבר הבא: ישראל היא מדינה עצמאית שמקבלת את החלטותיה על פי רצון אזרחיה ולא על סמך לחצים חיצוניים. שזה במילים פשוטות, אני לא מקשיב, אני לא מבין את הסיטואציה ואני לא כשיר. ואני שואל אתכם, הוא כבר לא כשיר, אני שואל אתכם, בוחרי הימין השפוי והערכי, שאיכשהו עדיין תומכים ברפורמה המשפטית הזו, מה נזכר? לאן אנחנו צריכים להגיע כדי שתבינו שהדבר הזה הזוי, ושל נתניהו של 2023 איבד שליטה על האירוע? מה עוד צריך לקרות כדי שתבינו שהוא נחטף על ידי גורמים רדיקליים בימין המשיחיסטי? הוא לא מקשיב לסקרים שמראים שרוב העם נגד הרפורמה הזו. הוא לא מקשיב לבחירי מערכת הביטחון לדורותיהם מכל סוגי מערכות הביטחון. הוא לא מקשיב לבחירי הכלכלנים, הוא לא מקשיב לבחירי המשפטנים, הוא לא מקשיב למשרד האוצר, הוא לא מקשיב לבחירי האקדמיה, הוא לא מקשיב לבחירי מערכת הבריאות, הוא לא מקשיב לבחירי ההייטק. למען השם, הוא אפילו לא מקשיב לרמטכ"ל שלו ולראש השב"כ שלו ולראש המוסד שלו. הוא לא מקשיב לשר הביטחון, שר הביטחון שהוא מינה, שמזהיר אותו מסכנה ברורה ומיידית לביטחון ישראל. לא רק שהוא לא מקשיב לו, הוא אפילו מפטר אותו. הוא פשוט לא מקשיב. ועכשיו הוא גם לא מקשיב לנשיא ארצות הברית, הידידה הכי גדולה והכי חזקה של ישראל. ארצות הברית זו מדינה שאנחנו תלויים בה כלכלית, צבאית, מדינית, והכל בשביל מה? בשביל מה? דחיל רבק. בשביל לדאוג לעצמו לשופטים נוחים בערעור, ובשביל לספק את הפנטזיות של השותפים הפלופים שלו בקואליציה, כל הרוטמנים והבן גבירים שרוצים מערכת משפט חלשה, רוצים מערכת משפט כנועה, כדי לחזק את השאיפות הפשיסטיות שלהם, שלא קשורות בשיט דרך אגב, לא לליכוד ולא לימין הערכי המתון. בשיט. האם זה הגיוני? אני פונה אליכם, האם זה הגיוני להחריב את כל מה שבנינו כאן במשך 75 שנה בשביל אדם אחד ואוסף קיצוניים שהוא אסף סביבו? איך זה קשור לליכוד שגדלנו עליו? איך זה קשור? אתם לא רואים שהוא איבד קשר עם המציאות? מה עוד צריך לקרות למען השם? השלב הבא זה שמשיח בן דוד בעצמו יגיע ויגיד: הלו, התבלבלתם, הבן אדם לא כשיר, תתעוררו.